מונטל רשף, מומחה לפעילות עסקית במזרח אסיה. צהריים טובים. צהריים טובים. סין זה נחשב מדינה שמאוד מאוד מוצלחת מבחינה כלכלית, אבל חלק מהחסרונות שלה או הדברים שידועה בהם יותר לשמצה זה גם שחיתות. אבל אנחנו עדיין יודעים בדיוק איך מערכת המשפט פועלת שם. כלומר, אנחנו יודעים שזו מדינה שלא מתנהלת בדומה אלינו, אבל למשל אנחנו כן יודעים שיש שם סרטון מאוד מאוד חזק. שקשה בעצם לעמוד איך, איך, איך אני יכול להתנהל בתור חברה מבחינה משפטית. למשל, בהשוואה לארץ שבה יש בתי משפט, יש חוזים שהזירה המשפטית היא זירה מאוד מאוד מרכזית ודומיננטית ומאוד מאוד שמישה. אז אם אני איש עסקים או ישראל, או חברה ישראלית שרוצים לבוא ולעשות עסקים בסין, או לרקום איזשהו קשר עסקי עם סיני, איך אנחנו בכלל צריכים להתייחס לנושא הזה, של משפט, חוק, של הסכמים? קודם כל, הטיפ הראשון שאני נותן לחברות ישראליות בתחום המשפט לפני שהן נכנסות לסין, זה תיקחו בחשבון שזה שונה ואפילו שונה מאוד. עוד לפני שהתחלנו להיכנס לתוך הפרטים, צריך לגשת אל הנושא הזה בזהירות. החל מהרגע שנכנסנו ואנחנו מתחילים לבדוק את הקרקע עליה שאנחנו דורכים, אנחנו מגלים דברים שהם מאוד מאוד מהותיים, ושמי שלא מכיר אותם עלול לשלם מאוד מאוד ביוקר. אני אתן דוגמה לגבי המקומות. עוד לפני שהגענו לבית המשפט, אנחנו מדברים כרגע על חוזים ועל הסכמים. בסין כל ישות מסחרית, כל חברה או כל עסק, הם מקבלים לייסנס, יש להם רישיון שמגדיר את תחומי הפעילות שלהם. אפשר אחר כך לגשת לרשויות, להרחיב אותו וכו', אבל יש לו את ההגדרה. נתקלתי במקרים של חברה ישראלית שנכנסת לשותפות עם חברה סינית, מקימים מה שנקרא joint venture, ובדרך כלל ה-joint venture, החלק הסיני מקבל על עצמו, למשל, תחומים כאלה או אחרים של מינים. ואז כשהם מגיעים אל הקמת ה-joint venture, הם מגלים שלמעשה אותה חברה סינית, ואת זה ניתן היה לגלות בשתי דקות של פעילות פשוטה בארכיון בסין, אותה חברה, הלייסנס שלה לא מאשר לה לעשות פעולות של מימון. לנו זה נשמע מטורף. אתה מקים חברה, אתה יכול לעשות כל מה שחברה עושה. אתה יכול לייצר יום אחד אופניים, וביום השני גרביים, את מי זה מעניין מה אתה עושה. שם לא, כל הדברים הם מוגדרים, ואם לא מוגדר שמותר לך לתת שירותי מימון, אז אתה לא נותן שירותי מימון. ומה שקרה זה שאותו ג'וינט ונצ'ר, אחרי שהשקיעו כל כך הרבה, גם בחוזה וגם בהון הראשוני, פשוט הלך לעזאזל, מכיוון שאי אפשר יהיה להמשיך הלאה, בשום צורה ואופן. זו רק דוגמה אחת. מסוימת, לא כזאת בדיוק, אבל יש לחברות תחומי אחריות ופעילות. זה יותר מובחן לתחום עסקי ורווח ולא למטרת רווח, אבל זה לא איזה משהו ככה, זה משהו שכן קיים כבר ישראלים, אבל אתה אומר שזה משהו הרבה יותר רחב שם וממודר כזה. כן, בהחלט. כלומר, אנחנו מדברים על חברות שהן כולם חברות למטרת השגת רווח, ובתוך המטרת השגת רווח הזאת מגדירים להם בדיוק מה מותר להם לעשות. האם מותר להם לייצר טלוויזיות או שמותר להם לייצר חולצות? אוקיי, ונגיד אנחנו הגענו לשלב שאנחנו כן קורטים הסכם, חוזה עם הסינים, מה המשמעות של זה, איפה אנחנו, אפשר, זה משהו שהם יכבדו אותו ברגע שהוא נכתב, יש מערכת משפט שיכולה לעזור לנו במידה ויש כאן הפרה, איך, מה החזית הזאת אומרת לישראלי? קודם כל, המשמעות של חוזה שאני קיימת, זה מסמך משפטי, זה מסמך מחייב, אבל הרבה פחות מאשר כאן. הרבה פחות מאשר כאן משתי סיבות. הסיבה הראשונה, הפרוזאית היא, שלהיכנס תוך מערכת בתי המשפט ולתבוע את הצד השני, אם הצד השני הוא סיני ואתה יושב בחוץ, זה סיפור מאוד מסובך, יש לך סיכוי טוב לא להצליח לאתר אותו, לאבד את הקייס שלך. גם אם הצדק נמצא לצדך, בתוך סין, כלומר, יש מקומות שהם יותר בטוחים, לצורך הדלוור של סין קיים, או שזה בערך אותו דבר בכל פרובינציה? ככל שאתה נמצא באזור יותר מתקדם, יותר מפותח, יותר מזרחי, דרומי לצורך העניין, החגורה המפורסמת שנמשכת משנחאי ועד הונג קונג, אז מערכת המשפט שם יותר מורגלת במערב, יותר מסודרת, יותר טוענת את מה שאנחנו רגילים, ויותר תדאג לך באופן שאתה מצפה שהיא תדאג לך, וגם פה לא תמיד זה יהיה במידה שאתה רוצה. ככל שאתה נכנס יותר ויותר פנימה לתוך האינלנד, אתה צפוי יותר ויותר להתקל בשופטים שהם פקידי מפלגה. שקיבלו מינוי בשעתו אפילו בלי ללמוד משפטים, זה נשמע לא מדהים, אבל זה המצב. אתה יודע מה, אנחנו נתקלים שם בתוך הסיפור הזה, במצבים של שופטים שאפילו אומרים בצורה מסודרת במהלך המשפט, אני כאן על מנת לדאוג לרווחתו של העם הסיני. ואם יש פה התקלות בין צד סיני לבין צד זר, ברור לו למי אני אתן את הצדקה. אלה דברים שבשנחאי או בגואנג'ו אתה לא תתקל בהם, אבל באזורים הפנימיים, במונגוליה התיכונה, בשינג'יאן, זה בהחלט עלול לקרות לך. הדברים האלה צריך לקחת עם חשבון, זאת אומרת, ההמלצה החמה היא, תשתדל לא להגיע לבית המשפט. עכשיו,
דבר נוסף שמשחק, וזה לא רק ההתנהלות של בית המשפט, אלא שהסיני מטבעו הוא לא מורגל בנושא הזה של בית המשפט. המערכת הסינית העממית, הרגילה, מה שנמצא בתרבות שלהם, לא כוללת עורכי דין ולא כוללת שופטים. היא כוללת הסתדרות בין אנשים. יש את העניין של מה שנקרא גואן שי, הקשר בין האנשים. ברגע שניצרתי איתך בנדין, הסתדרנו בינינו, אני מחויב כלפיך, אתה מחויב כלפיי, זה פחות חשוב מה, חשוב, מה כתוב בסעיף 14, סעיף קטן ג' של החוזה, ויותר חשוב התכלס של טובתך שלך וטובתי שלי ששנינו מגויסים אליה. זאת אומרת, ברגע שחברה ישראלית ניגשת לעשות הסכם בסין והם סוחרים את שירותיי, הטיפ החכם ביותר שאני יכול לתת להם, ואני נותן עכשיו בחינם לכל מי שצופה בסרטון הזה, רבותיי, תשקיעו במערכת היחסים שלכם במצד של מיול יותר מאשר בעורך דין שמנסח את החוזה. תשקיעו בחוזה, קחו עורך דין טוב. כן, אבל ממש בקצרה שאלה, יש חברות פיתוח בינלאומיות שיכולות לבטח עסקאות עם סינים במסגרת אותו קושי לנהל איתם בעצם אינטראקציה משפטית שאפשר לסמוך עליה? יש אפשר לבטח עסקאות? בהחלט כן, יש חברות כאלה, אבל בתור ישראלי אתה לא נדרש לחברות הללו. יש לך ביטוח על ידי שירותי מדינה, דרך בססח ודרך אשרה, שנותנים שירותים דרך הפרוטוקול הפיננסי של המיוסן, אתה מקבל את זה בתנאים הרבה יותר טובים ממה שחברות הביטוח הבינלאומיות ייתנו לך. זה טוב לדעת, מעולה, תודה רבה. בשמחה גדולה, יום טוב.